אם תראו את הסרט שצילמתי בכיכר רבין, הכרתי שם את שלום. שלום היה אחראי על הניצבים. התחלנו לדבר על זה שבקבוצה של הניצבים יש המון כישרונות. ואז הוא נזכר שיש לו חבר בשם אמיר. ארבינקה, תביא אותו לכאן. מה זה, מה זה? למה הוא לוקח אותו? עזוב אותו, זה שלנו, אני אראה לו מה זה. עזוב, אל תיקח לו. שתול את העצים, גבירתי, העץ שלך. מה זה? למה הוא שותל אותו? תביא את העץ. נחפור, מה? הוא עובד עלינו. שם שלי זה אמיר לזרוביץ', אני עובד בתור ניצב. טלפון בשידור חי, זה דווקא יפה. רציתי לספר איך התחלתי לעבוד בניצבות. בזמנו היה את הסרט רובוקופ, ובדיוק היו צריכים ניצבים לסרט רובוקופ. אמרתי, בוא נה, יכול להיות מגניב, זה רובוטים, זה... אם הייתי ניצב ברובוקופ, אני יכול לעשות עוד דברים. ואז החלטתי שאני יכול להיות ניצב, והתחלתי לחפש עבודות. כן, אני אסביר לך למה יש לו מצלמה. הוא עושה סרט דוקומנטרי על ניצבים. באמת? כן. אוקיי. שיוקרן בסינמטקים. כמה זה משעמם להיות בסט מאחורה. כי כל אחד רוצה שירו, חלק רוצים שירו אותם בטלוויזיה, חלק לא רוצים לעשות כלום ורק לישון, חלק אוהבים את האוכל, יש מלא סיבות להיות ב... כן, עכשיו בלי קשר, כמה זמן את בעצם עושה ניצבות ואיך הגעת לניצבות? שנייה, אני חייבת לראות אם זאת חברה שלי שם. חברה שלך זה הרס את הרעיון. אוקיי. אם כן, הניצבת הולכת לבדוק אם זאת חברה שלה. היא בטוחה שזה התיק שלה ולכן הלכה לבדוק. האם זאת חברה שלה או לא חברה שלה? כן, היא נפגשת איתה, היא מתחבקת איתה. זה חברה שלה. זה לא יאומן. זה באמת חברה שלך, אה? אז פגשנו סטייליסטית מזון, פגשנו צלמת, פגשנו רקדנית, פגשנו ניצב. יש ממכלול המקצועות בארץ וכל אחד עושה את העבודה שלו על הצד הטוב ביותר. ארגנו פה, כמו שאתם רואים, ארט יפה של מבחר פירות אמיתיים, ירקות, יש פה אבטיח שנראה כמו דלת, דלת שנראית כמו דלת, ואבטיח שנראה כמו אבטיח, יש פה מלונים, יש פה פלפלים, הוא ממיטב פירות השוק. עכשיו, חידה, איך רוסי אומר דובדבנים? דזבזבנים, סתם של הקוריוז. זהו, אז עוד מעט נראיין את הרקדנית. אנחנו יכולים ללכת לאכול כבר? איפה האוכל? אוכל, הניצבים הולכים לחפש את ארוחת הצהריים הטובה של הקייטרינג. המפיקה אינה יודעת איפה והיא מחפשת. פעם אכלו שם.